נתונה מגבילית ABCD. מעלים מנח מהקודקוד A עד לנקודה E ויוצרים משולש AEB. הנה המשולש כאן, יש לנו כאן זווית של 90 מעלות. מורידים גובה AH לצלע CD שאורכו 12 סנטימטרים. אז מה יש לנו עד לפה? AH שווה ל-12 ויש לנו כאן את ההמשך של A כלפי מעלה. נתון כי AE שווה ל-8 סנטימטרים, אני ארשום את זה, ו-AD שווה ל-13 סנטימטרים. שטח כל הצורה A, E, B, C, D הוא 256 סמר. בסעיפה א' מבקשים מאיתנו למצוא את אורך הצלע AB. איך נעשה את זה? נסמן אותה ב-X, ונבטא את השטח של כל הצורה המורכבת. השטח שלנו, השטח של... A, E, B, C, D נשים לב, שווה לשטח של המשולש A, E, B זה למעשה הדבר הזה פה, ועוד השטח של המקבילית A, B, C, D. בואו נבטא את השטחים של כל אחד, השטח של המשולש אנחנו מחשבים על ידי מכפלת שני הניצבים חלקי שתיים, כי ככה מחשבים שטח של משולש ישר זווית. אז יהיה לנו כאן 8 כפול x חלקי 2. ועוד, והשטח של המקבילית a,b,c,d שווה לצלע כפול הגובה שלה. אז אנחנו יכולים לרשום פה בקלות x כפול 12, או 12x. כן, אני יוצא מנקודת הנחה שאתם כבר זוכרים ש-DC גם שווה ל-x, כי הוא שווה ל-ab. כל זה שווה ל-256. זה לפי הנתון. בואו נפתור במהרה את המשוואה הזאתי. מה נקבל? 8 חלקי 2 זה 4, אז כתוב כאן 4x ועוד 12x שווה ל-256, 16x שווה ל-256, ולאחר חלוקה ב-16 נקבל ש-x שווה ל-16. לכן, הפתרון שלנו זה 16 סנטימטרים. זהו אורך הצלע A.B. בסעיף ב' מבקשים לחשב את היקף המקבילית, אנחנו יודעים כי אם הצלע AB שווה ל-16, והצלע הסמוכה ל-AD שווה ל-13, אז היקף המקבילית בסך הכל יהיה 16 ועוד 13, ועוד פעם 16 ועוד פעם 13. נקבל בסך הכל 58 סנטימטרים. הנה זה היה חישוב ההיקף של A, B, C, D, וזאת התוצאה. זה הכל.